רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא איך צריך האדם להתגבר ולהינצל מקליפת ישמעאל? מה זה נקרא קליפת ישמעאל? אני אומר את זה כפי מה ששאלו אותי בנוסח המקורי. הרעיון הוא שהישמעאלים כביכול הערבים אומרים הכל מכתוב, הכל מלמעלה, הכל מלמעלה. והשואל שואל, מי ששאל אותי שאל, איך אנחנו יכולים להינצל מהמחשבה שהכל מלמעלה? כי אם הכל רק מלמעלה, אז בן אדם בשביל מה בכלל לקום בבוקר? בשביל מה בכלל להתאמץ? והיהדות שהיא נוכלת, הנוכלות של היהדות, זה טריק של הרבה נוכלים, וגם היהדות היא נוכלת, זה שהיא מנסה לעשות דברים בצורה מתוחכמת. מה לדוגמה? היא אומרת, היא לוקחת שני קונטרסטים, שני קצוות, והיא אומרת, אנחנו לא כמו הקצה הזה, אנחנו לא כמו הקצה הזה, אנחנו באמצע. אנחנו לא אומרים שיש רק בחירה חופשית, אנחנו לא אומרים שאין בחירה חופשית, אנחנו אומרים שגם וגם. היא מנסה כאילו להראות כאילו מתוחכמת, כאילו היא מאוזנת, כאילו. ובעצם היהדות שאומרת לבן אדם, תקשיב, יש לך בחירה חופשית וגם אין לך, כמו השקר שרבי עקיבא שהיה טיפש גדול, שאמר, מה אמר רבי עקיבא? הכל כצפוי והרשות נתונה, גם הכל באלוהים, אבל גם יש לך רשות לעשות כרצונך. רבי עקיבא היה טומטום. ולכן, כשסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, למה סרקו את בשרו במסרקות של ברזל? הוא היה טומטם. כי פשוט מה שהוא היה יכול לעשות, ברגע שהפסיכים האלה, הרומאים, היוונים, מי שזה לא יהיה, ברגע שבאו לפגוע בו, היה יכול להגיד, אין בעיה, עזוב, למה רבי עקיבא מת בכלל? למה הוא מת? היהודים שמטומטמים מבקשים אלוהים שירחם עליהם בזכות מטומטם אחר. הם מבקשים אלוהים שירחם עליהם בזכות רבי עקיבא שהיה מטומטם. למה רבי עקיבא מטומטם? כי ברגע שסרקו בשורה מסרקות של ברזל, הוא מת על קידוש השם. הוא לא היה מוכן למות, הוא לא היה מוכן לכפור באלוהים. והוא היה מוכן למות על הטמטום של עצמו. אבל למה הוא היה מוכן למות על הטמטום של עצמו? איפה פה הטמטום? שדרך אגב זה מכובד, כן, למות על הטמטום שלך, אני מוכן לתת לו קרדיט על זה שהוא היה מוכן למות על הטמטום שלו. אבל אף על פי כן, המטומטם, כי ברגע שביקשו ממנו להמיר את דתו, אז הוא צריך להגיד, בסדר, מה הבעיה בזה? מה הבעיה? בן אדם שהוא אמיתי בשלמות, זה בא לידי ביטוי בכך שהוא לא מחפש את האמת. אני אחזור עוד פעם. בן אדם שהוא אמיתי בשלמות, זה בא לידי ביטוי בכך שהוא לא מחפש את האמת. אלוהים לא מכיר בקיומו של אלוהים. בן אדם מאושר לא מחפש את האושר. בן אדם שבע לא מחפש לאכול. ורבי עקיבא, אם הוא היה באמת היה מאמין באלוהים, באמת היה יודע מה זה אלוהים, אז הוא היה אומר בסדר, מה הפסיכים האלה רוצים? כי הרי בינינו היהודים והרומאים, ומי שזה לא יהיה, גרוע באותו מידה. אמרו, אוקיי, פה חבורת הדיוטות של היהודים אמורה להיות יהודים, אז הסכמתי איתם, עכשיו הרומאים אומרים, בסדר, אני אהיה רומאי ברומא, תהיה רומאי. אבל לא בגלל שהוא היה מטומטם, שהוא כפר באלוהים. לכן הוא היה מוכן בשביל הטמטום שלו למות, ולכן סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, ולכן העם היהודי שרד כל כך הרבה שנים בגלל הטמטום שלו, לכן הוא שרד. למה העם היהודי שרד כל כך הרבה שנים? בגלל הטיפשות. כי המשוגע, עד שהוא קולט, לוקח לו אלפי שנה כדי לקלוט שהוא טועה. היהודים כבר כמה אלפי שנה עוד לא קולטים שהם טועים. בכל מקרה, אז אותו רבי עקיבא אמר, הכל צפוי ברשות נתונה. הוא לא ראה שיש בזה סתירה. הוא אומר, תדע לך שהכל צפוי ברשות נתונה. איך זה יכול להיות? אני לא יודע. רק אני, ברור שאני יודע, אבל רבי עקיבא הזה אמר, אני אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת בעולם הזה, לעתיד לבוא לדע. זאת אומרת, הוא היה מטומטם כל כך גדול, שהוא הצליח לחשוב על השיגעון הגדול ביותר. שגם אלוהים יודע וגם יש לך בחירה. והרעיון הוא שגם המוסלמים שאומרים שהכל מלמעלה ושאין בחירה, גם הם בפועל חושבים שיש להם בחירה, ואף אחד בעולם לא באמת חי וחושב שאין לו בחירה. וגם אלה שחושבים שיש להם בחירה, גם הם יודעים שיש דברים שאין להם על סד בחירה. ועכשיו בעצם נעביר את השאלה הזאת למימד האנושי יותר. השאלה היא פשוטה, אם באמת אין לבן אדם בחירה חופשית, אז בשביל מה להתאמץ? בשביל מה להתאמץ? בשביל מה לקום בבוקר? בשביל מה לבוא? בשביל מה לאכול? בשביל מה לשתות? והתשובה לשאלה הזאת היא שמי ששואל את השאלה הזאת הוא אדם טיפש. גם שקרן וגם טיפש. למה? כי השאלה הזאת היא שאלה שנובעת מטיפשות. כי
כי האדם אומר דבר ויפוחו ולא שם לב שהוא אומר דבר ויפוחו. למה? כי אם בן אדם מבין שאין לו בחירה חופשית, אז אין שאלה בשביל מה לקום בבוקר, הרי אתה לא בוחר אם לקום בבוקר. ברגע שבן אדם שואל, תקשיב, אם אין לי בחירה חופשית, אז איך אני יודע מה לעשות בבוקר? סליחה? אם אין לך בחירה חופשית, אז אין שאלה. אין שאלה איך אתה יודע מה לעשות בבוקר, אבל אין לך בחירה חופשית. אבל ברגע שהאדם הוא נוכל, בגלל שהשכל שלו לא גדול, אז הוא נוכל, דיינו הוא מרמת עצמו, אז הוא אומר, תקשיב, נכון שאין לי בחירה חופשית, ועכשיו אני צריך לבחור מה לעשות עם זה שאין לי בחירה חופשית. זאת אומרת, הוא חושב שיש לו בחירה חופשית, זאת אומרת, הוא דבר מפוחו בזמנית. הוא מצד אחד חושב שהוא הבין שאין לו בחירה חופשית, מצד שני הוא חושב שעכשיו הוא צריך להתמודד עם זה שהוא הבין שאין לו בחירה חופשית. בקיצור, משוגע. כי אם האדם היה באמת מבין שאין לו בחירה חופשית, אז הוא לא היה יכול לשאול, אז מה אני אעשה בבוקר, בשביל מה לקום, בשביל מה להתאמץ. כי לא אתה בוחר בכלל אם לקום או להתאמץ, מה מהות השאלה? ועכשיו אם כבר דיברנו על עניין, ולכן בעצם השאלה היא לא במקומה. זאת אומרת, אם באמת אין לך בחירה חופשית, אם אין לך בחירה חופשית, אז אין שום שאלה. בשביל מה לקום בבוקר? נכון, אתה לא רוצה, אל תקום בבוקר. לא מכריחים אותך לעשות שום דבר. ויותר מזה, כי אם אין לך בחירה, אז אין בכלל שאלה, אתה עושה את מה שרוצים שאתה תעשה. ורבי נחמן, מה שהיה איתו, הוא חי בקהילת מטומטמים יהודים, שהיה להם את השיגעונות של עצמם. ורבי נחמן דרך אגב אמר, תדעו לכם, רבי נחמן אמר את זה בליקודי מוהר"ן. רבי נחמן אמר, תדעו לכם, אמר את זה לתלמידים שלו, תדעו. שהסיבה שהאדם חושב שיש לו בחירה חופשית זה רק כי הוא מטומטם, רק כי אין לו שכל. בתורה כ"א בליקוטי מוהר"ן חלק א', רבי נחמן אמר, הסיבה שיש לאדם בחירה זה בגלל שהוא לא מבין את השכל של הבחירה והידיעה, אבל אם היה לו שכל, אז לא היה לו בחירה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שאתה חושב שיש לך בחירה רק כי אתה לא קולט מה קורה כאן. אתה לא מבין איך הידיעה מחוברת לבחירה, אתה לא מבין שלמרות שאתה קיים, אף על פי כן אתה רק חלק ממשהו אחר. כי רבי נחמן אמר, הבחירה היא חלק מהידיעה. נכון שיש לך בחירה חופשית, אבל אלוהים מחליט מה תבחר. נכון שיש לך. זאת רבי נתן, התלמיד של רבי נחמן היה מטומטם. למה? כי יום אחד מישהו שאל את רבי נחמן, מה זה בחירה חופשית? אז רבי נחמן אמר לו, בחירה חופשית, אם אתה רוצה, אתה עושה. עכשיו, רבי נתן שם טומטם, הוא לא קלט מה קרה כאן, אז הוא אמר, וכתיב לי במוחי היטב לזכור שאם אני רוצה, אני עושה, כי יש לי בחירה חופשית. המטומטם הזה לא קלט איך שעבדו עליו. למה עבדו עליו? כי האדם בוחר לעשות את מה שהוא רוצה, אבל האדם מוגבל לעשות את מה שהוא רוצה, כי אתה יכול לעשות רק את מה שאתה רוצה. ואם הוא מחליט לך מה תרצה? גם אלוהים, הסברנו, גם הוא אין לו בחירה חופשית. גם אלוהים אין לו בחירה חופשית. אין לו בחירה חופשית. למה? כי כדי שהוא יבחר, משהו צריך לגרום לו, למה? לפי מה אלוהים בוחר? לפי מה הוא בוחר? לפי מה שהוא רוצה. אבל מה גורם לאלוהים לרצות? לא הוא, אלוהים לא גורם לעצמו לרצות, כי עוד אין לו רצון. אלוהים, נניח לצורך העניין שאלוהים יצר את הרצון של עצמו. האם אלוהים רצה ליצור את הרצון של עצמו? שאלה מעניינת, נכון? האם אלוהים רצה ליצור את הרצון של עצמו? נניח שהוא יצר את הרצון של עצמו, האם הוא רצה ליצור את הרצון של עצמו? כי לא יכול להיות שהוא רצה ליצור את הרצון של עצמו, כי עוד לא היה לו רצון. אז איך הוא רצה ליצור את הרצון של עצמו? ואם אלוהים לא רצה ליצור את הרצון של עצמו, אז זה אומר שכל מה שקורה בעולם, שאלוהים הגדול, הכל יכול עושה, זה הכל לא רצון. כי אם אפילו את הרצון שלו הוא לא בחר, כל שכן שמה שקורה אחר כך לא בחר, כי הכוח הראשון שמניע את הכל זה לא הרצון של אלוהים. לא אלוהים, כי אלוהים לא יכול לרצות, כי עוד אין לו רצון. מה יצר את הרצון של אלוהים? בכל מקרה, גם לאלוהים אין בחירה חופשית, ואני אסביר פה עוד איזה כמה כיוונים. העניין הוא די פשוט. בחירה חופשית זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. לאדם, האם יש לאדם בחירה חופשית, כן או לא? תשובה. לאדם יש בחירה חופשית מלאה על הכל, ואין לו בחירה חופשית על שום דבר. ובמה זה תלוי? זה תלוי על מי מסתכלים. אם האדם מסתכל על עצמו,
מהצד של הצמצום, מהצד של הגוף, מהצד של הנשמה, מהצד של התודעה. אין לו שום בחירה חופשית, הוא רק ביטוי של משהו אחר. הוא לא מחיה את עצמו, הוא לא מחיה את הרצון של עצמו, הוא לא מחיה את ה... זאת אומרת, בוא נלך הפוך, אלוהים מחיה את הרצון שלך, מחיה את המחשבות שלך, מחיה את המחשבות, את הרגשות, מחיה את קבלת ההחלטות, מחיה את ההתלבטויות. אלוהים מחיה את הכל כל הזמן. אתה כלום, אתה בקושי בכלל קיים, כל שכן שאין לך בחירה. אבל אם מסתכלי עכשיו, ואם נלך אחורה, גם אז אין לך בחירה, כי גם אם אתה אלוהים, גם לאלוהים אין בחירה. אבל למי יש בחירה? לאלוהים שברא את הרצון של אלוהים. זאת אומרת, להוא שברא את הרצון של אלוהים, שזה אלוהים אחר בכלל, הוא יש לו בחירה. וכמובן שיש פה שאלה, רגע, למי ברא את הרצון? נגיד יש אלוהים שיש לו רצון, ומישהו ברא את הרצון של האלוהים הזה שהוא ברא את העולם. אוקיי, אבל מי ברא את הרצון של האלוהים הראשון שירצה לברוא לאלוהים השני רצון? זה בעצם לא ענה על שום שאלה. אני מבין שיש פה שאלה. אבל בכל מקרה נושא פשוט, מהצד של הלפני, שם אין שום שאלה בכלל. כי מהצד של האלוהים הראשון, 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 הוא מעולם לא ברא את הרצון של אלוהים. אין בכלל רצון, אין אלוהים, אין רצון, אין עולם, אין כלום, אין בכלל שום שאלה, זה בכלל הכל אחד. בכל מקרה, בין כך ובין כך, יש בזה כמה דברים עמוקים שצריך להתבונן בהם, שכל אחד יתבונן בהם. אבל כדי שהאדם יבין מה זה הבחירה החופשית של אלוהים, הוא קודם כל צריך להבין מה זה הבחירה החופשית של עצמו. כל זמן שהבן אדם קום מטומטם, כופר בקיומו של אלוהים וחושב שיש לו בחירה חופשית, מה הסיכוי שהוא יבין מה זה הבחירה החופשית של אלוהים? הרי את עצמו עוד לא מבין, איך הוא יבין את אלוהים? ועל ידי שהאדם מתבונן לתוכו ומגלה את האמת שהוא כלום, שגם כלום זה יותר מדי, על ידי זה בסופו של דבר התודעה שלו משנה צורה, הוא הופך להיות אלוהים, ואחר כך הוא מתחיל לחקור מה זה הבחירה החופשית של אלוהים, בגוף ראשון הוא חוקר את זה, ואחר כך הוא מגלה מי ברא את אלוהים, ואז יש לו בחירה חופשית אמיתית. ולכן רבי נחמן אמר שלעתיד לבוא שיהיה לאדם שכל, יתבטא לו הבחירה. אבל מצד שני, רבי נחמן השתבח, שיבח את עצמו ואמר, תדעו לכם שלי יש בחירה חופשית. כי רבי נחמן היה בשורש, כי תלוי מאיפה מסתכלים על זה. אם אתה מלאך, מה שרבי נחמן אמר שהשכל הופך להיות מלאך, אז אין לך בחירה, כי למלאך אין בחירה. אבל אם אתה בשורש של המלאך, בשורש של הבורא, אז יש לך בחירה חופשית מלאה. ובפרקטיקה, כל מה שצריך בלעדה, אז מה לעשות? לקום בבוקר או לא לקום בבוקר? והתשובה היא שלקום בבוקר או לא לקום בבוקר, זאת לא השאלה. השאלה היא זה מהי האמת. אם אין לך בחירה חופשית, אז תבין את זה ובזה נגמר השאלות. ואם אתה עדיין תמשיך להתלבט אם יש לך או אין לך, אז לא משנה מה שנגיד לך, אתה עדיין תמשיך להסתבך. בשורה התחתונה, שכל אחד יחפש את האמת, עד שהוא יחווה חוסר בחירה מוחלט, עד שזה בקצה האחרון של החוסן, ואז הוא יהפך להיות אלוהים, ואז הוא יחשוב שיש לו בחירה, ואז הוא יגלה שגם אלוהים אין בחירה, ואז הוא יהפוך להיות זה שברא את אלוהים, ואז תהיה לו בחירה חופשית על הכל. תודה.